חולות מדבר הביאו חומל דרך ורוח של ערבית על הגבעות נשבה ובמישול ההר פסו אלמה ואלם. התחלתי לכתוב שירים בלהקה צבאית, אז התערבתי עם אילי גורליצקי ששירים כאלה אני כותב תוך 5 דקות, ובדרך להופעה על מסעית כתבתי מילים של שיר. למחרת הייתי אצל מאיר נוי עם אילי, הוא אהב את המילים. צמד שרק נולד אז, בני וישראל, צמד הדודאים, אהבו את השיר, והשיר טיול לילי הוא השיר הראשון בעצם, שיר מושר שהפך לשייר גדול. חולות מדבר הביאו חומר דרך רוח של ערבית על הגבעות נשבה. כך לפני כמעט 60 שנה החלה קריירת הפזמונאי של עמוס אטינגר, ומאז כתב ותרגם עשרות פזמונים שנכנסו לפנתיאון הזמר הישראלי. הצבא התקבל אטינגר לעבודה בקול ישראל, שם היה עורך ומגיש תוכניות, ואחר כך עבר לכאן לערוץ הראשון וערך והגיש כ-80 תוכניות של חיים שכאלה המזהות איתו עד היום. ערב טוב וברוכים הבאים לתוכניתנו חיים שכאלה, הפתעות צפויות ובלתי צפויות. אנשי פסטיבל ימי הזמר בתיאטרון חולון יעניקו מחר לעמוס אטינגר פרס על מפעל חיים שילווה במופע מחווה משיריו. אני עבדתי איתו 14 שנים, עשינו ביחד איזה 40 תוכניות של חיים שכאלה. אני ידעתי שהוא כותב שירים יפים, אבל כשהתחלתי את התחקיר גיליתי באמת איזה שירים יש לו שלא ידעתי, שהם פשוט הפכו לנכסי צאן ברזל. זה לא בהכרח שזה כך. אומרים השטן הוא נפל לא קטן, אבל לא בהכרח. אתה חייב לנסות לראות. תראה, אני יכול לשיר גם את שבע כעת. לא, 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 לא. אבל לא הבינו מה זה, אתה יודע, זה אנחנו מבינים, אבל תראה לי רק את המקום. כדי לבוא לגן עדן, עולם האמת תחיה לנו גם ללוחד. הנה, תכתוב, תכתוב, תכתוב. אתה מבין מה טוב במחבר, באחד שכותב מילים שהוא עדיין חי? שאפשר לשנות את המילים, אתה מבין? אחרי כל כך הרבה שנים אפשר עדיין לשנות, ואני כבר ביסעתי את השיר הזה. ולכן, ולכן אין זה פלא שישנן אהבות שכאלה. הלכתי לכל תוכנית, לכל מופע לראות את זה, אז ידעתי שירים היטב. ועכשיו כבר יותר משנה, אנחנו מופיעים ביחד ואני מאוד נהנית. יש אהבות אשר כל ליל בחלומנו אז נרקום. ידעתי שהיא יודעת לשיר, היא הייתה במקהלה, ואנחנו הכרנו באמצעות שיר שלי, שהיא שרה ולא ידע מי אני, לא ידע עברית אף מילה, ושרה אותו בעברית. אם הוא אתם, הרי אתם, הרי אתם לכאן, רגע, שנייה, שנייה, שנייה. על הבמה קרן הדר, ססי קשת, ומנהל המוסיקה של המופע רוני וייס מתמודדים עם השיר היכן שכתב עמוס בשנת 58 לצמד רן ונעמה. ככל שהזמן מתקדם, השירים של רן ונעמה, אני פתאום מסתכל ואני רואה איזה עושר מוזיקלי. היינו ממש לפני זמננו. תודי ירד
שירה קונטרפונקטית, היום אני יכול להגיד את זה. אז לא יכולת להגיד את המילה, היית נחשב סנוב, שהיינו עם גורן גורן גרעינים, והיינו עוד על האוסם ובתנועות הנוער. גדול הוא הלילה ולך מחייך, חזרנו עם בוקר אל שרם השייך. במלחמת ששת הימים נפגשו עמוס אטינגר ורן אלירן בשדה תעופה בדרך עם הצנחנים לשרם השייך. ורן אומר לי, תשמע, יש לי מנגינה יוצאת מן הכלל, הוא יודע שאני כותב די מהר. עד שרם השייך חזרנו אליי שנית. בשדה התעופה כעבור רבע שעה היה שיר, הם טסו, השיר היה ברדיו לפני שהם הגיעו לשרם השייך. עכשיו למשך, חזרנו אליי שנית. אתה, אפשר להגיד, עוד מעט בן 80, לא מפסיק לאהוב. למה להפסיק? למה להפסיק? זה הדבר הכי יפה שישנו בחיים. עכשיו למשך.